יצא לנו קצת לטיול בטבע. יש נהר אחד שמגיע מטורקיה בצבע אחד, יש נהר אחד שמגיע מההרים בצבע אחר, וכאן הם מתחברים. יש פה אוכל שמסתובב. אפילו שנה שעברה ברומניה את כל האטרקציות, טרקטורונים ועניינים לא בא לנו עוד פעם, למרות שזה טבע שונה. אז הפעם טיולים יותר רגועים. מונית כזאת, ון מפואר כזה חמוד. היא מצירה בכל מיני מקומות.
אין על על הרעש הזה של מים זורמים והקרירות של של הטבע והירוק. בקיץ זה בטח כיף עם הרסיסים של המים. טוק טוק בגנים הבוטניים. גנים הבוטניים. אם אתם באים לכאן, אל תיקחו את הטוקטוק הזה, זה 3 דקות נסיעה, אתם לא רואים שום דבר. יש איזה 11 נקודות עצירה, גן יפני, גן טרופי, גן הדרים, ולא עוצרים בשום נקודה. זה מנקודה לנקודה הוא נוסע 3 דקות וזהו, יורדים ויוצאים. אז זה לא שווה. אנחנו, הנהג מחכה לנו למטה, אז אנחנו לא נעשה את זה עוד פעם רגלית. עדיף להגיע מהבוקר, ומי שאוהב את הדברים האלה, להישאר פה איזה, ללכת קצת, לראות את הדברים, איזה כמה שעות.
רשום כאטרקציה.